שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-15 ל-22 באפריל 2017. בואו נתחיל עם זה שב-15 לחודש ונוס שהייתה בנסיגה, סוף סוף מסיימת את נסיגתה. דרך אגב, היא מסיימת את נסיגתה על מעלה שהיא נחשבת מעלה שהיא נעלה בה, שהיכולות של ונוס ככוכב האהבה, מערכות היחסים והסיפוק, ההכנסה, היכולת שלהם להתבטא דרך המעלה הזאת, הן נעלות, הן טובות, ולכן יש כאן איזושהי מתיקות ברגע הסיום הזה. בסך הכל נסיגה של ונוס, כוכב שצריך לשמור לנו על ההרמוניה בחיים, כשהוא פתאום הולך אחרת, הולך אחורה, יכולה להיות די מבאסת, בהרבה מאוד מובנים, מבחינת מערכות יחסים, הכנסה, כל מיני שינויים בדברים שאנחנו רגילים שיספקו אותנו, שהם לאו דווקא נוחים תמיד. אבל פה, בסיום, ועם הצמידות הזאת לחירון, הלא הוא הפצוע המרפא, יש הרבה מאוד חוכמה. הוא מרובה לשבתאי, כלומר, יש פה גם שיעורים שהם שיעורים קרמטיים, שמוסיפים לידע ולניסיון העשיר שאנחנו לוקחים איתנו הלאה. אז יש פה מתיקות לאחר שעבדנו קשה די הרבה זמן. ב-19 לחודש, השמש נכנסת למזל שור. כשהשמש נכנסת למזל שור, בעצם כל העשייה שלנו, כל הזהות שלנו, יכולה להתרכז הרבה יותר במשאבים האישיים שלנו. אנחנו צריכים להיזהר, לא להפוך להיות טריטוריאליים מדי ולא עקשנים מדי, אבל יש איזושהי התרכזות בכישרונות שלי ובמקומות שאני יכול לתרום, דרך מה שלי יש להציע החוצה אל החברה. יש הרבה יותר התרכזות גם כן בדברים שהם על זמניים, לא איזשהו טרנד חולף, אלא יופי שהוא קלאסי, אסתטיקה שהיא קלאסית. ערכים ואתיקה שהיא עולה על זמן ועל תרבות. אז מזל טוב קודם כל לכל השברים שמבינינו, ובאמת בזמן הזה זה זמן נהדר להתרכז בכל מה שקשור לחמשת החושים, לאסתטיקה, ליופי, להנאות שיש לנו מעצם היותנו חיים בתוך גוף על פני העולם במימד חומרי. ב-20 לחודש, פלוטו, הכוכב שאחראי על העוצמה הפנימית שלנו, על כל מה שמתרחש מתחת לפני השטח, על הלווה הרגשית שזורמת בתת עורקי תת הכרתנו, כל הגוף הרגשי שמניע אותנו ודוחף אותנו קדימה, שדורש עוצמה, שדורש כוח, שרוצה שנהיה שווים, שבודק את המקומות האלה, שמאתגר אותנו, הכוכב הזה נכנס לתנועה אחורית שתימשך עד ה-29 בספטמבר, ובזמן שפלוטו נמצא בתנועה אחורית, בעצם כל הפרספקטיבה שלנו על כוח, על עוצמה, על התחדשות ושינוי, על המחזוריות הזאת של לידה ומוות בתוך החיים שלנו, בצורה מטאפורית ובצורה מוחשית. וכמובן גם סקס שייך לפלוטו, שייך למזל הקרב, הרי הוא השליט של מזל הקרב פלוטו. אז כל הנושאים העקרביים האלה עולים על הפרק בצורה שונה, בצורה אחרת. ומעכשיו עד ה-29 בספטמבר אנחנו יכולים לחוות הרבה שינויים במאזן העוצמה הנוכחי שאנחנו מכירים גם בתוכנו. דברים שהיו חשובים לנו הופכים להיות חשובים הרבה פחות, דברים שהיו פחות חשובים לנו פתאום חשובים לנו הרבה יותר. אנחנו מתחילים למשוך דברים אחרים, לרצות דברים אחרים. כל השינוי, כל המטמורפוזה שלנו מואצת בצורות אחרות מההתפתחות הרגילה שלה. וגם בעולם החיצוני, בציבור, בפוליטיקה, אנשים עם המון כוח יכולים לאבד את הכוח שלהם, אנשים עם מעט כוח יכולים לעלות אל הכוח. אנחנו יכולים לראות אנשים באגו טריפ, בכל מיני פאור טריפס, אנחנו יכולים לראות כל מיני דברים שקשורים לטבו סקסואלי או לנושאים טבו חברתיים אחרים שפתאום יוצאים אל פני השטח, ואנחנו משנים את הדעה שלנו לגביהם. שינויים במאזני העוצמה. ב-21 לחודש, מרס, כוכב האנרגיה, הפעולה, הזכריות שבכולנו, נכנס למזל תאומים. כשמרס נכנס למזל תאומים, כל היצר, האימפולסיביות שלנו עוברות דרך השכל. זה אומר שהשכל הוא זה שמניע את האימפולסים. אנחנו יכולים לזוז מדבר לדבר מאוד מהר,
אבל יש שם איזשהו תהליך שכלתני שנכנס פנימה, וזה יכול להיות גם טוב, כי אנחנו לא עושים דברים בלי לחשוב, אנחנו לא חפוזים מדי, אנחנו יכולים לנהל את היצרים שלנו דרך השכל. אנחנו יכולים להשתמש בקופסה כדי בעצם לבסט את החיה. מה שחשוב הוא שלא נהיה רדודים, שלא נשאר על פני השטח, שזה תכונה שהיא די תאומימית, ונשאר מספיק במקום אחד כדי באמת לחתור לעומק, ושנדע לסנן. עוד בעיה עם הסמל הזה של מרס ותאומים זה שאנחנו יכולים להיות לא החלטתיים. לרצות לעשות משהו אחד ואז לשקול לעשות אותו אחרת, ואז להגיד רגע אולי לא, אנחנו נעשה משהו שלישי בכלל שונה, ובקיצור אנחנו נותרים במקום. אז העניין פה הוא לעשות, ולעשות עם שכל, ולעשות באופן שמשאיר אותנו מספיק זמן באותו נושא, כדי שנוכל גם ליהנות מהפירות של זה אחר כך. ה-16 לחודש יהיה יום שבו ירח בקשר עם שבתאי. תהיו נחמדים על עצמכם, תהיו נחמדים על אחרים, תהיו חמים ואוהבים. ה-18, ה-20 וה-21, אם אני לא טועה, הם ימים שבהם הקשר בין הירח לפלוטו או למרס קיים, ולכן אלה ימים שאנחנו צריכים להיזהר מלהיות דרמטיים מדי, מלהיות אימפולסיביים מדי, מלהיות כועסים מדי, ובכלל התקופה הזאת, שבה בעצם השמש צמודה לאורנוס ואריס, יכולה לעשות אותנו שתלטניים, חסרי סבלנות וקצרים מהרגיל, אז take it easy, שיהיה לנו שבוע באמת רגוע וטוב. תודה שהקשבתם לשאלות, שיעורים, ייעוצים, אני תמיד כאן, בועז פיילר, להתראות.